היא מקבלת כסף, היא מקבלת משכורת יפה, אבל זה עדיין לא מספיק לה, בגלל שכל הדברים כל כך יקרים. לשכור דירה זה נורא יקר, אפילו שאתה מרוויח יפה, זה מאוד קשה לך לשכור דירה. אפילו שאתה מרוויח יפה, זה מאוד קשה לך שלא חצי יש לי חבר שאומר, אפילו שאתה מרוויח יפה? חיים, בכביש הזה והזה, אני נוסע במהירות של 120 קילומטר בשעה. הוא אומר לו, מה אתה השתגעת? כתוב 90. איך אתה נוסע 120? אז הוא אומר לי, מה? זה לא הגיוני בכלל ששמו שם 90. סליחה, אף אחד לא שואל אותך אם זה הגיוני או לא. כתוב 90, אתה תיסע 90. כתוב 100, אתה תיסע 100. אתה לא יכול להחליט לבד, נכון? יש מחאה. ואז למה עברנו? ודיברנו מה יכול להתנגש עם מחאה? לפי מה אנחנו חייבים לפעול גם מחאה? לפי החוק. יש מחאה חוקית ויש מחאה חוקית. צריך לפעול מחאה חוקית. באמת אף פעם לא נתקלתי במקרה הזה. טוב, האם מותר לנו להביע את מחלקנו בכל צורה שנרצה? לא, למה כן? מותר לך לעשות הכל במחלקה? בוא תסביר לנו למה. למה אתה לא